ביום אני אגלה לכם פה חלק 2, עוד מתכון. זה הולך להיות מתכון לא של התעלפות של חלק 1. אז מי שלא ראה אותו, שיגשו לצפות. וכן, המתכון הוא אננס, פסטה, עגבניות. ונתחיל, זה מתכון ממש קל. פסטה, עגבניות, עגבנייה, וזה. ו... ו... זה הכל. ו... שהוא אומר בלה, וזה מגיל אותו, כמו ילד. אוקיי, אז מקווה שנהייתם לסרטון, בסרטון. אל תשכחו להירשם לערוץ, להופן את כפתור הפעמון, ולעשות לייק לסרטון. ויאללה ביי, הסתכלו בתיאור. ביי יוש!